ברחבי הסוואנה הפורחת, במקום שבו השמש מלטפת את האדמה החמה והעצים מצלים על השבילים. חיה משפחה מיוחדת במינה, אבא פיל, אמא פילה ובנם הקטן פלפילון. אך המשפחה הזו הייתה שונה מכל שאר משפחות הפילים, היה להם בן נוסף. והוא לא היה פיל כלל. שמו היה סוסי, והוא היה סוס צעיר, מהיר ורזה, שאומץ על ידי אבא פיל ואמא פילה כשהיה תינוק. הם מצאו אותו נטוש ליד הנהר ביום סוער. עטפו אותו בגופם הגדול ודאגו לו כאילו היה בנם. מאז גדל סוסי לצד פלפילון, והשניים היו בלתי נפרדים. אך ככל שהתבגרו, החלו ההבדלים ביניהם לבלוט. בעוד פלפילון גדל והתעגל, סוסי נותר דקיק וגבוה. פלפילון אהב להשתכשך בבוץ, וסוסי לרוץ במרחבים. פלפילון נהנה ללקט עלים מהעצים, בעוד שסוסי העדיף עשב רענן.